שומע עבור, כל מה שרציתם לדעת על גיוס למשטרת ישראל. הטיפים מאחורי תהליך הגיוס, אופק וקריירה. שלום לכולם, אני רונה דרת. בפרק היום ניגע בתחום הרפואי בתהליך המיון לגיוס. במהלך יום המיון ולאחר מבחני הדירוג הפסיכוטכני הראשוניים, או בקיצור מבחני הדפר, תיגשו לבדיקת רופא, ולאחר מכן תמשיכו בשרשרת יום המיון. היום נבין מהם הפרמטרים שנבחנים, איזה טפסים יש להביא איתנו ליום המיון, ומה הציפייה ממועמדים לתפקידים שונים מבחינה רפואית. איתנו נמצא חזי וקסמן, חובש בלשכת הגיוס. היי חזי, מה שלומך? ברוך השם. ניגש ככה, כבר נצלול לעומק. אומנם הצורך לבדיקה רפואית ברור מעצם אופי הפעילות של המשטרה, אבל בכל זאת נשמח לשמוע ממך מדוע היא רלוונטית בתהליך הגיוס. למשטרה מתגייסים למגוון של תפקידים, ולא לכל תפקיד צריך אותו מצב בריאותי רפואי. לכן הבדיקה באה להבטיח שבן אדם מתגייס לתפקיד שהוא יכול לבצע מבחינה בריאותית רפואית. זאת אומרת, בגלל שיש תפקידים שונים במשטרה? התפקידים אז... שונים בדרישות הן דרישות שונות, לכן יכול להיות מצב שבן אדם מתמיין לתפקיד מסוים, נבדק, מצב רפואי מסוים, כן. הוא לא יכול לגשת, הוא לא מתאים לתפקיד הזה, אבל יש מגוון רחב של תפקידים אחרים שהוא יכול לעשות. זאת אומרת כן שהוא יכול להתאים למשהו אחר, אבל לאו דווקא לתפקיד שהוא מתמיין נכון, עליו? נכון. אוקיי. ומה ההכנות שהמועמדים צריכים לעשות לפני שהם נכנסים לבדיקת רופא? המועמדים מתבקשים במעמד רעיון יחידה, והיחידה אליה הם מיועדים. הם מקבלים רשימה של בדיקות נדרשות לתפקיד המסוים. הם מתבקשים להגיע ליום המיון עם המסמכים שהתבקשו להציג. הייתי מוסיף אפילו שאם יש מצב שמישהו יודע, זוכר שהייתה איזשהו מצב רפואי, הוא קיבל טיפול ארוך או הייתה איזושהי חלילה פציעה, גם חשוב להביא מסמכים שמעידים על מצבו, על מה קרה ברקע, ככה שאנחנו נוכל להכווין אותו בשביל להעביר את המצב הנוכחי. כלומר, גם אם הוא לא מתבקש בתפסים הרפואיים מלכתחילה, זאת אומרת, אם הוא יודע על איזושהי בעיה רפואית שלו שהייתה, או איזושהי סיטואציה רפואית שהוא נתקל בה, להביא מסמכים שמגבים את זה? כן. ואז תוכלו לעזור לו? מאוד מומלץ, זה ככה אנחנו נוכל להכווין אותו, או שלפעמים יש מצב שאותם מסמכים, אפילו מסמכים שהוא הציג, הם מספיק ברורים כדי שנבין שזהו מצב שהיה ומה טיבו של אותו מצב שהיה, ושלא צריך בירור נוסף. והאם התהליך הוא זהה לכולם? זאת אומרת, אני יודעת שיש כמה מקצועות, יש סיירים, יש מנהלה. אז בבסיס מתבקשים להביא בדיקות שהן בדיקות סטנדרטיות. כן. רוב התפקידים יש בסיס של בדיקות סטנדרטיות, ויש תפקידים מיוחדים שלפי טיב התפקיד נדרשת בדיקה נוספת. כן. ויש אוכלוסיות מיוחדות? מבחינת אוכלוסיות המיוחדות, אני חושב שזה המקום להבהיר יש אנשים שיש להם אחוזי, קיבלו אחוזי נכות, נקבעו להם אחוזי נכות. כן. ולפעמים אנשים האלה מגיעים עם איזשהו חשש שזה יכול לעבוד מניעה כלשהי. ואנחנו מחפשים לגייס אוכלוסייה מגוונת שמייצגת את כלל, את כולנו. ולא בהכרח בעיה, אחוזי נכות מהווה בעיה בפני עצמו. מה שרצוי זה כשיש בעיה כזאת במקום להצניע, כשיש איזה מצב כזה במקום להצניע את המצב, פשוט לדבר על זה ואפילו להביא מסמכים על מה היה המצב שבגינו אותו בן אדם קיבל אחוזי נכות, על מנת לקבל להכוונה מה... אם צריך איזה חוות דעת נוספת של רופא מומחה, או שבעצם זה יקבע שזה מתאים לתפקיד. לא, אחוזי נכות לא מהווה בעיה בפני עצמו. כן. האחוזים לא מהווים בעיה בפני עצמם, פשוט זה משהו שצריך להגיד ולשים על השולחן ולברר.
אבל לא צריך לחשוש ממצב. וזה גם מקל על התאמת המועמד לתפקיד, נכון? בוודאי. אנחנו רוצים, אנחנו אומרים אצלנו שאם לבן אדם טוב, אם למועמד, לנבדק, טוב לו בעבודה, אז כן. טוב לכולנו. מישהו שיתגייס למצב שלא יהיה לו טוב, אז מזה לא יצא טוב. זה נכון. בטוח. נכון. הבנתי שיש משמעות של השיתוף פעולה של המועמדים בתהליך הבדיקה הרפואית. אתה יכול קצת להרחיב לנו על זה? כן, כמו שזה נוגע לדברים שנגענו קודם. זאת אומרת, מאוד מאוד חשוב להביא את המסמכים ליום הבדיקה, את הבדיקות הרפואיות שהמועמד מתבקש להמציא. מאוד חשוב להציג ביום הבדיקה. אמנם קיימת אפשרות להשלים אחר כך בדואר אלקטרוני, אבל רצוי מאוד להציג את הדברים ביום המיון עצמו, על מנת שנוכל לבצע את השאלות ואת הבירורים בנוכחות של הבן אדם, ולא בעצם לעשות את זה אחר כך, לגרור את התהליך ושיתעכב. מה גם שהעיכוב בקבלת כשירות לתפקיד, גורם גם כן לעיכוב בכלל בגיוס. עכשיו, אנשים מתגייסים לתקנים מסוימים ולתפקידים מסוימים, ויש כמה מועמדים לאותו תפקיד. לכן אם במקביל אני מתמודד על תפקיד מסוים, ואני מתעכב להגיש את הבדיקות הרפואיות הנדרשות, בעצם אני מעכב את עצמי שלא לצורך, ביחס למועמד אחר שמתמודד לאותו תפקיד, והוא כן כבר הגיש הגיע את מוכן. כל... הגיע מוכן, קיבל כשירות, ושנינו באותו מצב רפואי, פשוט אני לא השלמתי את המסמכים, חבל. זה חלק של שיתוף פעולה שמאוד חשוב. החלק השני זה מה שנגענו קודם גם כן, שאם יש איזשהו משהו, לבוא ולא, במקום לחשוש, לבוא ולהגיד את זה, כי סך הכל אנחנו מאוד רוצים לגייס את האנשים, אז אנחנו, התפקידנו זה לעזור למועמד, לנבדק, להעביר את המצב הרפואי שלו, ושיהיה מספיק ברור שהוא מתאים לתפקיד אליו מיועד, ולא לחפש דברים שמוצנעים, שאנשים מטבע החששות שלהם חוששים. מעדיפים לא לדבר על... כן, חוששים להצניע. אז אני מציע בשיתוף פעולה מלא, כי סך הכל יש לנו אינטרס משותף. כן, כולם יש אותה מטרה. בדיוק, הם רוצים להתגייס, ואנחנו רוצים לגייס אותם. יופי, חזי, תודה רבה שהצטרפת אלינו. לא, נגיד. תודה לכם על ההזנה והקשבה. הצטרפו אלינו גם לפרק הבא של שומע עבור. בינתיים, חפשו אותנו גם באינסטגרם, משקת גיוס, משטרת ישראל.